לקראת החורף שמתקרב, הנה סיבה טובה להישאר בבית, מערכת קולנוע ביתי, מאוד משוכללת עם כל החידושים בתחום הזה, בתערוכה חדשה. אבי פרנקל שם, שלום. שלום שרון. נו, מה נשמע שם? נשמע, כן, יפה, אהבתי את הקישור. תכף אני אשמיע לך מה נשמע, אבל בוא נתחיל בחידון. שים לב, הרמקול הזה, ביחד עם כל המערכת שמחוברת אליו, כמה לדעתך הרמקול הזה עולה מחיר לצרכן? שמע, אני יודע שאתם במקום של פריקים כאלה בעיקר, אז אני מתאר לעצמי שמשהו בסביבות ה-200, 300 אלף שקל, משהו כזה? תעלה. מה, יותר? מיליון? 2 מיליון שקלים. הרמקולים האלה מתוצרת מקינטוש, רמקולים אמריקאים, לא קשור לאפל בכלל, וזה כולל לא רק את הרמקולים האלה, זה כולל גם את מערכת הרמקול האמצעי והרסיבר והמקרן הזה שמקרין על המסך. כל זה עולה 2 מיליון שקלים. אתה בטח רוצה לשמוע למה 2 מיליון שקלים. אם אפשר, וספר לי גם אם מכרו סט אחד או שניים בינתיים. עדיין לא, התערוכה התחילה רק היום, אז יכול להיות שעדיין הם לא מכרו. בואו נשמע יש במלאי בכלל? יש במלאי, שרון. אם אתה מאוד רוצה, אולי אפשר לעשות לך הנחה של איזה 1,000-2,000 שקל. אין עם זה שום בעיה. אז הנה, ככה זה נשמע. לא רע. יש מהם להחליש טיפה, נשמע טוב. אני רק רוצה לספר לך איפה אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים ברמת גן, במלון כפר מכבייה, בתערוכה שנקראת דיג'יטאון. זה באמת תערוכה של אודיופילים, אנשים שזה הקטע שלהם בחיים. אבל יש כאן עוד כל מיני מערכות. למשל, המערכת הזו זה רמקול מתוצרת ישראל שנקרא Fat Lady, 140,000 שקל לצרכן. יש גם מה שנקרא מגבר מנורות, הוא נמצא בחדר אחר. מגבר מנורות, אני לא יודע אם אתה זוכר את המגברים של פעם, שהיה לוקח זמן עד שהם היו מתחממים, והרדיו ככה היה פוצח במוזיקה. אז יש חזרה למערכות האלה. יש המערכת ב$400,000, ב$100,000, 400,000 שקל. אבל אם אתה רוצה דברים ככה קצת יותר עממיים, למשל יש כאן מערכת במשהו כמו 11,000 שקלים, מערכת מאוד פשוטה, מתוצרת בריטית עם חומרים שלקחו ממכוניות אסטון מרטין. אבל הנה, זה בעצם להיט, 150 שקלים בלבד המערכת הזו. בוא נשמע. פשוט לוקחים את האייפוד או לוקחים כרטיס USB, מחברים, מוזיקה. כן, בואו נשים רגע אחד ליד השני. כן, הנה. עם 2 מיליון. 150 שקל או 2 מיליון שקלים, תבחר אתה. חתיכת דילמה. תודה, אבי פרנקל, מועדים לשמחה. חגים וזמנים לששון, שרון.